מבחינת הפזמון, את מתקרבת אליי. ואותו אקורד F עם הבוהן, ביטה ראשון פתוח, את מגלה מי אני, ואז אקורד G, אבל הפעם לא G בסיסי, אלא כמו שעשינו בבית עצמו, את מגלה מי אני, לאט, אוקיי, אקורד G עם הבוהן, לאט, ואז אקורד C, בסדר? ולבסוף, עוד פעם המעבר של אקורד E. את מגלה מיד, את מגלה לי מיד, לאט, לאט. ויש את אותו סולו, אוקיי, שנעבור עליו אחרי זה. אז בואו נעבור על כל האקורדים, בלי ליווי, נטו אקורדים של הפזמון. את מתקרבת אליי, לאט. ולחישה למבט, AM, לאט, G, לאט, C, את מגלה מי אני, F, לאט, G מתוחכם, לאט, C, את מגלה לי מי אני, לאט, E, לאט. אוקיי? אז בית, פזמון, בואו נעבור שנייה על המקצה בניין ימין. אני אעשה את זה לאט, בואו ננסה, ננסה לפענח איך בדיוק אני עושה את זה, אולי גם אני אלמד מזה קצת. עשינו לב, אז קודם כל השיר מתחיל בזה שהשירה מתחילה, ואז הליווי נכנס אחרי השירה. שומע אוקיי, בואו ננסה לפרק את תבנית הליווי. נעשה את זה עוד פעם, קצת יותר לאט. בסדר? עכשיו תשתדלו לא להיות מכניים. אוקיי, נניח שהעתקתם את תבנית הליווי כפי שאני ניגנתי אותה עכשיו, זה לא אומר שאני בדיוק מנגן את אותו הדבר כל הזמן. אין ספק שאני לא אקח את הדאונים ואני אפוך אותם לאפים, ואת האפים אני אפוך לדאונים, כנראה שזה לא קורה, אני מניח שאני לא עושה את זה, אבל כן תגלו טיפה רגישות מבחינת הטאק, מבחינת העוצמה שאתם נותנים לדאון, מבחינת העוצמה שאתם נותנים לאפ, מדי פעם האפ חלש, הדאון יותר חזק, לגוון, ואז לעשות בה, אולי בקטע הבא קצת שונה, משהו בסגנון של... בסדר? קצת רגש. למרות שאנשים חושבים גיטרה רגש זה רק בסולו, לא, גם בליווי יש רגש. אוקיי? זה מבחינת האקורדים והאקורדים של הבית ושל הפזמון. מה שנשאר לנו לעשות זה את הסולו. סולו. יש כאן איזשהו סולו קטנטן, ושוב פעם, הגיטריסט השני שלי הלך לאיבוד, אז השאלה היא איך אני לוקח את הסולו ומנסה איכשהו להכניס אותו לתוך נגינת הליווי.